מתי הקדוש ברוך הוא עושה משפט לבני אדם? הגמרא במסכת ראש השנה מביאה כמה דעות. הגמרא, התלמוד מחולק לחלק הדיני, החלק הדינים של התלמוד והחלק של האגדות. כל מחלוקת בהגדה, כל מחלוקת שמובא בחלק של האגדות בתלמוד, כל הדעות נכונות, וכל דעה זה בעצם מביאה היבט אחר. הגמרא מביאה כמה דעות מתי הקדוש ברוך הוא שופט את העולם. דעה אחת, כל יום. כל יום אדם עובר משפט. עוד דעה, כל שעה. כל שעה שופטים את האדם. עוד דעה, פעם בשנה בראש השנה, תחילת השנה היהודית, הקדוש ברוך הוא דן את העולם. למעשה זה מחלוקת בהגדה, כל הדעות נכונות. יש סוג של משפט ששופטים אדם כל שעה, יש סוג של משפט ששופטים אדם פעם ביום, ויש משפט ששופטים אדם פעם בשנה. למעשה יש כמה סוגים של דין. וכשדנים אדם הכל פתוח. אחד מהמשפטים הכי לא נכונים שיש, שואלים אדם איך אתה מרגיש, הוא אומר הכל בשליטה. למעשה אין לנו שליטה על כלום. לא לברוח מאחריות, לקחת אחריות זה מאוד מאוד חשוב. אדם חייב להתאמץ ולעשות המקסימום, אבל לדעת שלמעשה אין לו שליטה על כלום. אדם חושב שהוא נכנס למשפט, זה רק על מה שמעבר למה שיש לו. על האקסטרה. הוא חושב, יש לי בית, הבית זה שלי, השאלה מה עם עוד השקעות בריל אסטייט, האם יהיה לי או לא יהיה לי. אישה יש לי, מה דברים אחרים. למעשה שדנים בן אדם על הבית הזה שיש לך, אם הוא יישאר שלך או לא יישאר שלך. האישה הזאת שיש לך, היא תישאר שלך או שיקחו לך אותה. יהיה לך ילדים או לא יהיה לך ילדים. הילדים יחיו או ימותו. דנים בן אדם על הכל, הכל פתוח. אנחנו חושבים שמכאן ועד לישון הספסל בסנטרל פארק, הדרך רחוקה מאוד. אנחנו מסודרים, דירות מסודרות, מפה ועד ללכת לישון הספסל בסנטרל פארק. למעשה בשביל הקדוש ברוך הוא, בשנייה אחת הקדוש ברוך הוא יכול להוציא בן אדם מהבית שלו ולשים אותו על הספסל בסנטרל פארק, לישון שם. אנחנו חושבים שמהבית החם שלנו עד לישון בטרן, הדרך רחוקה מאוד. של הקדוש ברוך הוא זה בשנייה. היה אדם אחד באירופה שבא לרבי של הקהילה ואמר לו, כתוב בתפילת חנה, השם מוריש ומעשיר, מוריד שאול ויעל. חנה הייתה קרה, היא התפללה לקדוש ברוך הוא, והיא בסוף הייתה אמא של שמואל. היא זכתה, התפילה התקבלה, אלי הכהן ברך אותה, והיא הייתה אמא של שמואל הנביא. היא אמרה בתפילה שלה, השם מוריש ומעשיר. השם יכול לעשות בן אדם, אני גמור, ויכול להעלות אותו לגמרי. יכול להוריד בן אדם עד הרצפה ולהעלות אותו עד השמיים. בא אדם הזה לרבי ואמר לרבי ככה, יש לי את הבית שלי, יש לי השקעות של ריל אסטייט בכל המדינה, בכל אירופה. יש לי כספים פה ובאמריקה ובעוד מקומות. הוא אמר לו, איך הקדוש ברוך הוא, איך השם ייקח לי את העושר בשנייה? גם אם ילך במקום מסוים, המקום השני יישאר. תמיד יהיה מצב שישאר לי. איך הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת יכול לקחת לי את כל העושר? אמר לו הרב, מה שכתוב בתורה זה אמת לאמיתה. אם כתוב שהשם יכול לקחת בשנייה, יכול לקחת בשנייה. ואז הוא זלזל ויצא מזלזל בדברים והלך. למחרת בבוקר, פתאום הוא מרגיש דחף בלתי נשלט ללכת להתנצל. דחף בלתי נשלט. לפני זה הוא בכלל לא חשב על זה. הלך לקרדינל הראשי ואמר שהוא רוצה להתנצל. קרדינל הכיר אותו. הוא אמר לו, אתה, מה חסר לך? השיר כזה גדול, כזה מכובד בקהילה, מה חסר לך? אתה תרצה להתנצל? הוא אמר לו, כן, שרוצה להתנצל. קרדינל אמר לו, נעשה ככה. אם באמת אתה רוצה להתנצל, אין בעיה. אנחנו נכתוב חוזה, שאם אתה עושה צחוק ואתה בעצם רוצה לחזור ליהדות, כל הנכסים שקיימים שיש לך עוברים ברשות הכנסייה. הוא הרגיש דחף שהוא לא יכול להשתלט עליו, הוא חתם איתו על החוזה הזה. איך שהוא חתם איתו על החוזה הזה, הוא חוזר הביתה, הוא מתחיל לתלוש לעצמו את השערות. הוא אומר, מה עשיתי? פתאום ירד לו הדחף הזה, והוא אומר, מה עשיתי? הוא אומר לעצמו, הוא איבד את כל הכסף שלו בשנייה אחת. זה לא משנה, יש לו פה נכסים, הכל הוא איבד, הכל לרשות הכנסייה. הוא הלך לרב בבחירות גדולות. הרב אמר לו, אתה רואה מה שאמרתי לך? הקדוש ברוך הוא יכול להוריד בן אדם בשנייה, לא משנה איפה יהיה לו נכסים. אבל אתה חוזר בתשובה, תתחרט, הוא חזר בתשובה, והרב אמר לו, אל תדאג, הכל יהיה בסדר.
הלך לבית, למחרת בבוקר הוא קם, כל העיר בלגן, הקרדינל נשרף עם הבית שלו וכל הנכסים עם החוזה. השם לקח לו את האושר בשנייה והחזיר לו את האושר בשנייה.